רציתי לשאול, עד כמה זה נכון שבעצם אנחנו נתונים לשליטה די מלאה גם בהיררכיות הצבאיות וגם בפקידותיות על ידי ארצות הברית? אנחנו למעשה רק חסר החלפת הדגל ואנחנו קונטיננט אמריקאי. כן, נכון, אני קורא לזה דיפ סטייט, והדיפ סטייט הזה שולט במדינת ישראל כבר לא מעט שנים בהרבה מאוד דברים. אנחנו רואים את זה ממש בצורה מאוד בולטת בכל התחומים, וגם הם מרשים לעצמם, כמו המוביל בסנאט שומר, שאמר שצריך לעשות פה בחירות. אז סליחה, קודם, אתה יודע מה? תקדימו את הבחירות בארצות הברית. אם אתם רוצים, קודם תנו דוגמה אישית. תפלו בבעיות שלכם עם מקסיקו, תפלו בבעיות של בכל הרחובות, בניו יורק, תסתכל, בערים הגדולות, סן פרנסיסקו, בכלל תראה כמה הומלסים יש לכם. תפתרו את הבעיות שלכם, מה אתם עכשיו נותנים לנו עצות איך לנהל? ואנחנו רואים את זה בהחלט בכל פינה, את התופעה הזאת. יש טוענים בכלל ש... העיכוב בכניסה לרפיח נובעת מנציגים של ארצות הברית שנמצאים בקבינט המלחמה, הכוונה היא לגץ ואיזנקוט. אני בכלל נמצא במאבק עכשיו גם בנושא הזה של קטריאט, גם עם ועדת הרוגלות שהיועמ"שית מנסה לחסום אותה, הם לא יצליחו לחסום את האמת, אין סיכוי, לא רק אני. עורך טלקום ניוז, ניצב משנה בדימוס, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה רבה, שבת שלום, שבת שקטה. תודה גם לכם, שיהיה לנו רק סוף שבוע רגוע. אמן, אמן. ביי ביי. תודה.